לילה אהוביי, בעזרת השם, נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו כאן איתכם בשיעור תורה נוסף, אקטואליה ויהדות. כמובן יש המון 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 מה לדבר, המון. בחרתי נושא אחד שכדאי מאוד לבוא וללמוד אותו ביסודיות, כי לצערנו זה חוזר על עצמו כמה פעמים בווריאציות שונות. בני גנץ פרש מהממשלה. טוב, בעיה שלו. הוא פרש מהממשלה כי לדעתו ביבי עושה שיקולים פוליטיים במקום לנצח במלחמה וכו וכו וכו. בסדר, זכותו להגיד מה שהוא חושב. לא שהוא חלילה פרש בשביל שיקולים פוליטיים, מה פתאום? הוא לא בשביל להיות ראש ממשלה, לא בשביל שהוא רוצה שיהיה בחירות, ואז הוא מתכנן לעשות איזה דיל עם לפיד, כי אם זה הצליח לבנט, למה זה לא הצליח לו? לא, מה פתאום? הוא בכלל לא חשוד על זה שהוא רוצה להיות מנהיג. מה פתאום? הוא בכלל לא איש פוליטי. הוא סתם לא יודע בכלל למה שמו אותו בממשלה. אולי הוא מתאים יותר לבית המוסר. ובכן, אהוביי וידידיי, הוא אמר נאום מרגש, בפתוס, ואמר משפט שאף מנהיג לא אמר. ככה אנשים אומרים. לא שמעתי את זה. ואפילו איזה אחד העיתונים שלא כל כך אוהב חרדים, מאוד אהב את המשפט הזה שאמר בני גנץ, והחמילו על זה שאמר בני שהוא מוכן למות בשביל הילדים שלנו. הכוונה של עם ישראל. לא כל כך הבנתי איך זה מסתדר עם זה שאמר אדון גנץ שהוא גאה על זה שהוא סיכן חיי לוחמים שלנו, יהודים, כדי שלא ייפגעו אזרחי האויב. שמעתם? והוא הציר את זה בפיו. הוא ולא אחר. אז איך ברגע אחד אתה אומר שאתה מסכן לוחמים? קצת שני אתה אומר אתה מוכן למות. קצת סתירה. כנראה זה מה שכתבו לו בנאום. שזה ימכור, וזה יוכל לבוא ולהעלות אותו, וכו' וכו'. אחרי שגנץ פרש, פרסמו הסרטה מעזה. בעזה יש להם שם טלוויזיה, לא בכל בית, כי ברוך השם לא נשאר הרבה בתים. שמוקרנת ברחוב, וכולם רוקדים וצוהלים אחרי שגנץ פרש מהממשלה. נזכרתי בפסוק בספר שמואל ב' פרק א', פסוק כ', אחרי שהתבשר דוד המלך על פטירת יונתן וגם פטירת שאול, מיתת שאול, מיתת יונתן במלחמה. אומר דוד המלך, אל תגידו בגת, אל תבשרו בחוצות אשקלון, פן תשמחנה בנות פלישתים, פן תעלוזנה בנות ערלים. זאת אומרת, אל תבואו ותספרו איזה בשורה שיגרום לאויב לשמוח. אפילו שבאמת שאול מת, נהרג, בנו יונתן איתו. אבל אל תבשרו את זה, אל תעשו מזה פרסום שהאויב לא יקבל מזה כוח. מכאן אנחנו לומדים שכל בשורה, כל דבר, כל ידיעה, כל עניין, כל מקרה, שיכול לבוא ולתת רוח גבית לאויב, שיכול לבוא ולתת איזה רוח, תקומה ועוצמה לאויב, אסור במיוחד בשעת מלחמה. ובכן אהוביי וידידיי, בזה נכשל גנץ בטוח. אבל בוא נדבר על זה שעכשיו בעצם הממשלה רעועה, מקרטעת, רוצים הצעות אי-אמון, מה יהיה? ואנשים מפחדים. ועוד פעם, פעם אם יודע כמה, חוץ ממאות השיעורים שלנו על הביטחון, נזכור ולא נשכח. ארור הגבר אשר יבטח באדם, ארור הגבר אשר יבטח באדם. מה זה באדם? בבני גנץ, באדם זה בביבי נתניהו, באדם זה בג'ו ביידן, באדם זה בטראמפ, באדם זה בכל אחד אחר. מלוחמי ימם, ימאס, אגוז, דובדבן ושאר פירות השדה. לא שאנחנו מזלזלים בהם, לא שאנחנו צוחקים עליהם, לא שאנחנו לא מכירים להם טובה. אבל ארור הגבר אשר יבטח באדם, זה כולל בחיילי צה"ל, ברמטכ"ל וכולי וכולי, בכל אחד ואחת שהוא בא ובוטח בו. ולכן אהוביי וידידיי, המחשבה הזאת, אוי אוי אוי,
מסכן גנץ עכשיו יבוא וילך. ויתחבר חזרה עם האופוזיציה. נו, שילך. אתם חושבים שהוא הביא את הישועה לישראל? קרה משהו, השתנה בזה שהוא הגיע? קרה משהו, הרגשתם בכיס אולי עוד כמה שקלים? הרגשתם יותר תחושת ביטחון? וזה יותר מדי, מי שמקשיב לתקשורת, מי שכל הזמן עיתונים, ועניינים, ותקשורת, ואינטרנט. מה כל הזמן? מה כל הזמן? אתם יודעים מה כל הזמן הוא שומע? הוא שומע כל הזמן, הוא נכנס, הוא יצא, הוא זה, עכשיו מצב קשה. וואי, ומה יהיה? והוא ככה, והמפקד הזה מסרב לשרת, והוא ככה. יותר מדי בני אדם, יותר מדי מלל כפרני. ברוך הגבר אשר יפתח בהשם. אתה רוצה להיות מבורך או להיות חלילה מקולל? את רוצה להיות מבורכת או רוצה להיות מקוללת? ברוך הגבר אשר יפתח בהשם, ההוא הגבר אשר יפתח באדם. לכן לא משנה מה החדשות שאתם שומעים. צערנו ברוב ערוצי החדשות לא כל כך מזכירים שם השם. אולי בערוץ 14 רק, אבל ברוב ערוצי החדשות לא מכירים. יש כאלה אפילו מצהירים במזיד שהם כופרים, כופרים באלוקים חיים. מסכנים, מסכנים, טיפשים. ובעצם, אז איך הם, אין להם שום ביטחון. במי הם בוטחים? בוטחים ברמטכ"ל, בוטחים בצה"ל, בוטחים בשבק, בוטחים בימם, בוטחים, בוטחים, בוטחים. מה קורה שכל האלו מפדחים, כל האלו בעצם מפספסים, כמו מה שקרה בשביעי לעשירי, שב תשועת אדם? אתם יודעים מה הם אומרים? או, אתם יודעים למה זה? כי לא היה מספיק צה"ל. לא היה מספיק צה"ל. ואם היה עוד גיוס של עוד 3,000 חרדים בשנה, אולי לא היה לנו את השביעי לעשירי. כמה טיפשות, כמה נאיביות, כמה כפירה יש בזה. שב תשועת אדם. אף אחד לא יודע באמת, ולצערנו זה בושה וחרפה שעדיין לא גילו, למה לקח לצבא 8-9 שעות להגיע לחלץ אנשים? היה אוגדות קרובים. התפרסם איזה ראיון עם אחד האנשים, שהוא בא והלך וקרא לעזרה לתגבור, הוא הגיע לפלוגה של חיילים, פונה למפקד. אמר לו, בוא תעזור, נרצחים אנשים, נשחטים אנשים. הוא אמר לו, זה לא הגזרה שלי. שמעתם? זה לא הגזרה שלי. והוא לא בא. אהובה וידידיי, היה שם ודאי איזה משהו לא ברור. ולכן, הנקודה הזאת, שאנחנו צריכים להחכים ולהבין, שכל אדם, על ידי המעשים שלו, הוא זה ש... מקרב ישועת ישראל, או חלילה מרחיק ישועת ישראל. ולכן, הנקודה הזאת, אהובי וידידיי, עולה לנו ביוקר. הכפירה הזאת עולה לנו ביוקר. כאילו בוטחים בגנץ, כאילו בוטחים בנתניהו, כאילו בוטחים בפלוני, כאילו בוטחים באלמוני. לא. אנחנו בוטחים בשם השם. אל תחזרו על הטעות הכפרנית של בן גוריון, שבהוראתו, תלו שלטים של צבא ההגנה לישראל. ישראל בטח בצהל, עזרם ומגינם הוא. במקום ישראל בטח בדוני, עזרם ומגינם הוא. אל תהיו כמו הכופר, בן גוריון. אל תהיו כמו שאר הכופרים שבחרו לבטוח בכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אל תהיו כמו הכופרים שאחרי ששת הימים, במקום להודות לאלוקי השמיים והארץ, היו בטוחים שהנה הם שולטים, הם מלכי העולם, בן גוריון. משה דיין, והנה אנחנו. שב תשועת אדם. שב תשועת אדם. ולכן, הנקודה הזאת, היא נקודה מאוד כואבת שנכנסה למיינסטרים הישראלי, נכנסה לתוך התקשורת הישראלית. צריך להילחם בה בכל תוקף. למי שיש שאלות, בבקשה. כבוד הרב, האם הכופרים טיפשים? בהחלט. וזה לא אני קבעתי, אלא הרמב״ם, בהלכות יסודי התורה, פרק א' הלכה א', כותב, יסוד היסודות ועמוד החוכמות. מה היסוד של כל היסודות ועמוד של כל החוכמות? זאת אומרת, שמי שאין לו את היסוד הזה ואין לו את העמוד הזה, אין לו כלום, הוא לא חכם בכלל, בלשון המעטה.
לידע שיש שם מצוי ראשון, והוא ממציא כל הנמצא. וכל הנמצאים משמיים וארץ, ומה שביניהם לא נמצאו, אלא מאמיתת הימצאו. אז הרמב"ם מכנה אותם טיפשים. כבוד הרב, אני לא לומד תורה, אבל אני כן מתפלל ומדי פעם לומד, וגם שומר שבת, האם ללכת לצבא? אם אתה לא מגויס לצבא השם, אז תלך לצבא הגנה לישראל, בפלוגה חרדית, ותקפיד על קלה כבחמורה. זה בתנאי אחד. האם אתה מסוגל לעמוד בדיבייט עם אתאיסט? מסוגל בוודאי, אבל אני לא רוצה. כי אי אפשר לדבר עם טיפש. אי אפשר לדבר עם אדם שהוא טיפש ולא מבין ולא מאמין ולא קולט את המינימום האנושי הנצרך של העולם הזה. יש בורא. כמו שאתה לא תרצה ללכת להתווכח עם אדם שהוא פגוע בנפשו. ברמה קשה מאוד, שאתה מדבר איתו על א', ועונה לך ת', אז בעצם אין לו לדבר עם אתאיסטים. זה לא שלא התווכחתי. התווכחתי ועשיתי ויכוחים איתם. ולכן הנקודה הזאת שאותם האתאיסטים כופרים, מטופשים, כמו שאמרנו לפי הרמב״ם, הם בעצמם אין להם תשובה. הם בעצמם מנסים להבין את ההיגיון האלוקי לפי כשלים לוגיים מסכנים שבאו אנשים בשר ודם, וגם לא בהכרח חכמים במיוחד, באו ועבדו כדי לפרסם אותם או לרשום אותם בוויקיפדיה. ובקרוב, בעזרת השם, השם מזכה אותנו, יש לנו ספר של ויכוח שממש, הבאנו התווכחות עם אחד מהאתאיסטים המפורסמים, אחד מהאתאיסטים שהוא אפילו קצת יותר חכם מכל האלו שהזכרת, רזי, מפצניק, וכל האלו שהם דגי רקק, שהתווכחנו איתה, לא בדיבייט, כדי לא לתת לו חשיפה פומבית, והוא אחד מה... הוא גם מרצה באיזו אוניברסיטה, שהוכחנו את בורותו, הוכחנו את הכישלונות הלוגיים שלו, בכל משפט שהוא עשה. זה היה במשך התכתבות, במשך שבוע ימים. ואחרי שהוכחתי לו את בורותו ואת כשלנותו, ואת החוסר הידיעה שלו בעניינים של מדע אפילו, כמה הוא לא יודע אפילו במה שהוא חושב שהוא יודע, וראיתי שהוא לא מוכן לקבל את האמת, אפילו שהוכחתי אותו בצורה הברורה ביותר, החלטתי לבוא ולפרסם, ובעזרת השם, בעזרת השם, השם מזכה אותנו שיצא לאור הספר הזה, ושם יהיה את התשובות לכל הכופרים. אז לכן אין לנו טעם לבוא ולעשות דיבייט עם אנשים אתאיסטים, שרמת המשכל שלהם מגיעה לנעל משומשת בקיץ. האם מותר להגיד ברוך השם בלי כיפה? מותר. אם אני ואמא שלי רבנו מה אני צריך לעשות, אני לא יודע בדיוק מי זאת אמא שלך, אבל יש לנו ציווי, כבד את אביך ואת אמך, שזה בגדול, בגדול צריך לבוא ולשמוע לאמא, כמובן איפה שאומרים לבוא ולעבור עבירות לא, אבל צריך בגדול לבוא ולקיים ולשמוע על ההורים שבדרך כלל חפצים בטובתך. הריון קל ובידיים מלאות, לידה קלה ללינוי בת אסתר, אני מקווה שאת שומרת קלה כבחמורה, בדינים של טהרת המשפחה, הצניעות, כיסוי ראש ועוד ועוד ועוד, שהקדוש ברוך הוא יברך אותך בבשרות טובות. כבוד הרב, איך אני יכולה לשמח את השם? אני לא יודע אם את נשואה או לא נשואה, קודם כל להתחתן עם בעל צדיק אם את לא נשואה, ובעזרת השם להקים, להביא משפחה, להביא ילדים צדיקים, זה הדבר הגדול. ללכת בצניעות, לחזק חברות ללכת בצניעות, לחזק את החברות לשמור שבת, לשמור שבת, לא לדבר לשון הרע. כל פעם שאדם מתגבר על ניסיון, בוודאי שהוא עושה שמחה בשמיים. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישלח לך את זיווגך, בעזרת השם, יתברך משורש נשמתך. איך לומדים תורה? למרות שאין חשק, השאיפה זה ללמוד כל היום, אבל אחרי שעתיים אני נרדם על הספר. תן לך עצה. שעתיים אתה נרדם? שעה 59, לפני שאתה נרדם. צא לדקה סיבוב. סיבוב בחוץ, תכין לך כוס קפה, תחזור לעוד שעתיים.
עוד דקה, עוד שעה 59. זהו. אז בעזרת השם, לאט לאט, תבוא ותראה שאתה מצליח. ללמוד מה שלבך חפץ. זאת אומרת, השס שלנו, ענק. ענק. ומסכתות רבות, נושאים שונים ומשונים. מכל מי אגדתות, עד ניסוי, ויכוחים פילוסופיים, עד כל מיני מחלוקות מאוד מעניינות, תיאורטיות, מעשיות. ולכן כדאי לך לבחור את מה שלבך חפץ, ללמוד, זה יותר מעניין, ככה גם פחות תרדם, במיוחד אם יהיה לך חברותה, ובעזרת השם תעשה ותצליח. אישה יכולה ללמוד תורה למרות שלא צריכה? כן, את ההלכות שהיא חייבת בהן, הלכות לשון הרע, הלכות כשרות, הלכות צניעות, הלכות שבת, המון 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 הלכות. ערב טוב כבוד הרב, מה הפתרון לערבים? פתרון כתוב בתורה בתחילת פרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, ונתתי שלום בארץ. אדם שחושב שיש פתרון אחר לערבים, הוא בחלומות. לא הצלחנו למעלה מ-70 שנה, וגם לא נצליח עוד 70 שנה, אם לא נבין שבעצם כשאנחנו חוטאים, כמו שבימי התנ״ך היה את הפלישתים שיצרו לעם ישראל, הסתכלו בספר מלכים, הסתכלו בספר שמואל, הסתכלו כל הזמן. וברגע שעם ישראל חטא, הביא עליהם את אשור, הביא עליהם את האדום, הביא עליהם את הפלישתים. ככה גם בדורנו, הפלסטינאים, שהם צאצאים של הפלישתים באופן מסוים. יש להם כמה אחוזים של כנעניים, כמה אחוזים של פלישתים, ועוד, הם באים ומציקים לנו. לצערנו זה הרבה יותר ממציקים. ובכן, ידידיי ואהוביי, מה אתה אומר על דגל הגאווה? אדם שמתגאה בזה שהוא מחרף ומגדף במעשיו את אלוקים, יותר חמור ממי שעושה את המעשה ושותק. זאת אומרת, באופן מסוים, שאתה מניף את הדגל וגאה בעבירה הזאת, זה יותר חמור. זה יותר חמור. כי אתה בעצם בא ואומר לאלוקים, אני מצפצף עליך. לוקח את התורה שלך, פאפ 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 פאפ, יורק. אבל אם האדם מסכן נכשל, מסכן. תצטנע, בקש סליחה מהשם, עוד פעם נופל, שבע יפול צדיק וקם. אישה שנמשכת לאישה, האם זו גם עבירה? אם היא רק נמשכת שלא עושה עם זה כלום, לא. אבל אם היא עושה עם זה, כן. כיוון שזה נקרא כמעשה ארץ מצרים וכמעשה ארץ כנען, לא תעשו. שזה כל העניינים המיניים בין אישה לאישה. כאן כותב לי אחד שאלוקים אוהב את כולם, גם את הרשעים וגם את הסוטים והחוטאים. לא. הרמב"ם כותב להלכה שאמש היה בהלכות תשובה, שנוי משוקץ תועבה. היום רע אהוב, ידיד ונחמד. הרי אתה לא היית אומר את זה שאלוהים אוהב את כולם. אלוקים אוהב את כולם על רוצחים, על היטלר, על נואפים, יותר נכון, על אנסים. כל העבירות שבין אדם לחברו, אתה מבין שלא. רק מה שבינו לבין, בינך לבין המקום, אתה אומר לו, אלוקים אוהב. למה אתה חושב שאלוקים לא אוהב גנב, רוצח, אנס, אבל כן אוהב? אחד שמחלל שבת, אחד שהוא נואף. כי זה במוח שלך, כי ככה אתה מבין. אז אתה טועה. יש לנו תורה, תורה כתוב בדיוק את מי אלוקים אוהב, את מי אלוקים שונא. וזהו, זו הנקודה. למה אתה משווה בין אנשים רוצחים לבין מי שאוהב את בן מינו? אין בעיה לאהוב את בן מנך ואת בנות מנך, לאהוב, לא לעשות מעשים אסורים. צערנו היום קוראים לאהבה, לסטייה, אהבה. ולכן, הסטייה הזאת אסורה לפי תורה. העונש עליה, דרך אגב, לפי תורה, אם היה לנו בית הדין, היא יותר חמור מ... לא תאמין, מרצח. כי אדם שרוצח, הדין שהורגים אותו, בסייף. אבל אדם שחוטא במשכב זכר, בסקילה. אז אתה יכול להגיד, אני לא מאמין בתורה. אתה יכול להגיד, הלו, מה זה השטויות האלה? מה זה החוקים האלה? אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אבל אל תכניס את אלוקים ואת התורה לתינופת שלך. וגם על הכפירה אתה תיענש. ואתה באמת רוצה להכיר את האמיתות של התורה? אתה מוזמן. תראה את השיעור שלי. הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב, שבעל פה. ואללה.
האם אלוקים יכול לשנוע אנשים מעם ישראל גם עושים רחוק מהמצוות, כוונה אם הם חוטאים? כן, יש בזה רמב"ם מפורש, כמו שאמרת. אם השם אוהב אותנו שיעשה אותנו עם גדול, הקדוש ברוך הוא מפורש כותב בתורה, לא מרובכם חשק השם בכם, כי אתם המעט. הקדוש ברוך הוא לא חושק בנו מכמות, כמו שיש. קצת זהב, הרבה חול, השם מחפש את האיכות. ולכן, אנחנו בעצם צריכים לבוא ולהקפיד, להקפיד על... אמיתות. יהדותנו ללא כחל וסרק. ברוכים תהיו להשם, אהובי וידידיי, כל מי שרוצה לקבל על עצמו עוד עניינים של תורה ומצוות, גמילות חסדים, חסדים באופן כזה שזה נקרא גם חסדים רוחניים. כשאתה מקבל מצווה, שאת שומרת שבת, שאת שומרת צניעות, שמה מטפחת, הולכת למקווה, שאתה לא פוגם בברית וכו' וכו', כל הדברים הללו, מברך על האוכל, עושה מצוות, זה בעצם מגן על כלל ישראל. אז זה גם גמילות חסדים. אז מי שרוצה לקבל על עצמו קבלות, מוזמן לבוא ולשלוח בפרטי, נברך אתכם באהבה ובשמחה. גם כאן בלייב לפני שאנחנו נסיים, מי שרוצה לבוא ולשאול שאלות. לגבי הערבי המציק, שכבר כמה שיעורים, כל הזמן חושב שאנחנו מסחביעים דברים טובים על מוחמד, לא. שהקוראן אמיתי, לא. אנחנו כופרים במוחמד, כופרים בקוראן, תאמין אתה במה שאתה רוצה. כבוד הרב, אני מאמין מאוד, אבל אני רוצה להאמין יותר בלי טיפת ספקות. תשמע את השיעור שלי שנקרא הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבעל פה, ותפסיק לשמוע מטיפים מיסיונרים או אתאיסטים ושאר שרצים שאסור לנו לבוא ולשמוע אותם. לילה טוב אהוביי, ברוכים תהיו להשם, בשורות טובות וכל טוב שבעולם. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.